טוב, שלום רב לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה. כאן אנחנו במתכונת החדשה שלנו של שתי הרצאות בשבוע, בימי שני וחמישי, בין 2 ל-2:20. היום יש לנו הרצאה, אני לא יכולה להגיד מעניינת במיוחד, כי כל ההרצאות אצלנו הן מעניינות במיוחד, אבל בהחלט חשובה ומבטיחה. נמצאת איתנו אביגיל אשל, שהיא עובדת בוועדת החקירה הבינלאומית העצמאית של האו"ם, בנושא השטח הפלסטיני הכבוש, כולל מזרח ירושלים וישראל, זה השם הרשמי. אביגיל תדבר על העבודה של המערך של זכויות האדם באו"ם, ובייחוד על עבודתם אחרי ה7 באוקטובר. העבודה הזאת הובילה בין השאר לפני כחודש לדוח שהם פרסמו לפני כחודש בספטמבר, לדוח של האו"ם שקובע שיש סבירות גבוהה שישראל מבצעת רצח עם בפלסטיני. כאמור על העבודה של הוועדה הזאת וגם קצת על העבודה שהובילה לדוח הזה וגם אולי על ההשלכות והמסקנות שלה ובכלל על העבודה שלהם אנחנו נשמע היום מאביגיל. אנחנו מאוד מאוד מודים לך שהצטרפת אלינו. אני מזכירה שוב, אביגיל תדבר בערך 8 דקות, לאחר מכן אנחנו נפתח את השאלות בצ'אט, מי שרוצה לשאול שאלה מוזמנת לשים אותה בצ'אט, ואחר כך, ואני אקריא אותם לאביגיל. אביגיל, תודה רבה שהצטרפת אלינו היום, ברוכה הבאה לעיניים על עזה. תודה איילת, ותודה רבה שהזמנתם אותי לדבר בפני הפורום הזה היום, ונתתם לי את ההזדמנות להציג קצת את עבודת ועדת החקירה של האו"ם, ועבודה קצת יותר רחבה של האו"ם בנושא זכויות אדם. אז קוראים לי אביגיל, ואני קצינת מחקר בוועדת החקירה. זה אומר שאני בדרך כלל אחראית על כתיבת דוחות ועל ניתוח הממצאים שהוועדה מגיעה אליהם. מראש אני אגיד, אני לא משפטנית, אבל אני אשתדל ככל שאני יכולה לענות על שאלות ספציפיות גם לגבי הדוחות שלנו, אם יעלו, וגם אני לא רגילה לדבר על העבודה שלנו בעברית, אז אם אני אסתה קצת לאנגלית, אני מקווה שתהיה הבנה. אז רציתי להתחיל קצת בסקירה כללית על עבודת זכויות האדם של האו"ם בנושא ישראל ופלסטין, כי אני חושבת שבטח הרבה אנשים לא מודעים לאופן העבודה ולהבדל בין כל הגופים, ויש המון גופים, ואז אכנס קצת יותר לעבודת הוועדה שאיתה אני עובדת, וקצת על האתגרים העכשוויים בקונטקסט שלנו, של העבודה על זכויות אדם באו"ם. אז ככה, אז עבודת זכויות האדם של האו"ם מנוהלת על ידי המשרד הנציב לזכויות אדם היושב בז'נבה, ויש לפחות 5-6 גופים שונים הכפופים לנציב המתמקדים בזכויות אדם בישראל ובשטחים. ואלה כוללים, יש קצת יותר, אני קצת צמצמתי, כי אני אגיד את המרכזיים בהם. משרד האו"ם לזכויות אדם במדינת פלסטין, זה השם הרשמי, שזה גוף שיושב כרגע ברמאללה, יושב כרגע באמן, ישב בעבר ברמאללה, אבל החל מ-2020 ישראל התחילה לסרב לתת ויזות להיכנס, והם עכשיו יושבים באמן. יש את דסק ישראל והשטחים היושב בז'נבה, הוועדה המיוחדת לחקר פרקטיקות ישראליות היושבת בניו יורק, הדווחית המיוחדת לזכויות אדם בשטחים הכבושים מאז 1967, פרנצ'סקה אלבנזה, וועדת החקירה של האו"ם, איתה אני עובדת. אז מבחינת הגופים, לכל אחד יש קצת מנדט שונה, אבל אפשר לומר ככה בצורה כללית, שלרוב הגופים האלה יש מנדט לדווח פעם או פעמיים בשנה, למועצת זכויות האדם בז'נבה, או לעצרת הכללית בניו יורק. לנו יש מנדט לדווח פעמיים בשנה לשני הגופים האלה, וגם לומר שהגוף היחיד שיש לו מנדט לבנות את ה-capacity building של הרשות הפלסטינית ושל מדינת פלסטין, זה באמת המשרד שיושב באמן, שהוא גם אמור לפתח את היכולת שלהם לעסוק לשפר את מצב זכויות האדם שלהם בעבודה שלהם. צריך גם לומר שישנם גם פונקציות אחרות של המשרד של הנתיב, עבודות על נושאים תמטיים, כגון יחידה לזכויות תרבותיות, כלכליות וסוציאליות, ודווחים מיוחדים תמטיים, לא מדינתיים. יש דווחים מדינתיים, כמו פרנצ'סקה, ויש דווחית גם כן, או דווח לעניין צפון קוריאה ולעניינים אחרים, ויש דווחים תמטיים, כמו הדווח לעניין הוצאות להרג, דווח לעניין עינויים וכו'. ויש גם עבודה אחרת הנעשית על ידי גופי המעקב אחרי האמנות השונות.
חלק מעבודת המשרד נתונה למנדטים משתנים הניתנים למשרד מתוקף החלטות של מועצת זכויות האדם בז'נבה, שזה גם הגוף שנתן לוועדת החקירה את המנדט שלו, וחלק מעבודת המשרד הוא עצמאי ומובל על ידי החלטות אסטרטגיות של הנציב, קשורות ליעדים גדולים יותר של האו"ם, שזה נגיד ה-SDGs, נגיד דברים שקשורים ל-Peace and Security and Stability, כל מיני דברים כאלה. ובהקשר הזה אני אזכיר שמועצת זכויות האדם היא למעשה גוף בין מדינתי שהוקם ב-2006, מורכב בנציגי 47 מדינות, ולהקשר שלנו אני אגיד אני חושבת שזה הגוף שהכי נתון לביקורת על ידי ישראל וגם ארצות הברית, ויש ביקורת שהיא גם לגיטימית, זה בעצם גוף שמושפע מהליכים פוליטיים ומאינטרסים פוליטיים גם כן, אבל זה גוף שהוא מאוד משפיע על עבודת המשרד, כי הוא בעצם מעביר החלטות שאומרות למשרד לעבוד על נושא מסוים, או לפתח דוח על נושא מסוים, או זה בעצם נתון בידי המועצה, וזה חלק נכבד מעבודת המשרד בעצם. המשרד אבל כמו שאמרתי גם עובד באופן מנותק מהחלטות המועצה, כגוף השייך למזכירות האו"ם, ועובד על פי יעדים שנקבעו באופן רחב יותר. שווה להזכיר בקונטקסט הזה, אולי זאת תהיה גם שאלה, אבל שעשיתי איזושהי שיחה לפני כמה חודשים, וספרתי את הגופים שעובדים על כל קונטקסט, ובהקשר הזה רציתי לציין משהו שאנשים אולי לא מודעים אליו, שיש יותר גופים של זכויות אדם שעובדים על הקונטקסט של סוריה, מאשר שיש גופים שעובדים על הקונטקסט שלנו, של ישראל פלסטין, זה גם כי יותר קל להעביר החלטות שקשורות לסוריה, אבל זה גם משהו שאני חושבת שהוא מעניין להבין, כי אני חושבת שאין הבנה על זה. יש איזושהי חשיבה בישראל, שמבחינת גופי זכויות האדם שיש הרבה יותר יחס לישראל, וזה יחס שהוא קצת לא פרופורציונלי, הוא באמת לא פרופורציונלי במועצה, שיש אייטם שלם שבאמת is dedicated לישראל ופלסטין, אבל מבחינת הגופים בפועל שעובדים על הקונטקסט, יש פחות גופים שעובדים עליהם בקונטקסט שלנו. הדווחית, פרנצ'סקה, וועדת החקירה של האו"ם, שזה הגוף שאני עובדת איתו, הם שני הגופים היחידים שנחשבים לעצמאים. זה חשוב לציין, המזכירות והעובדים שעובדים עם הגופים האלה מגיעים ממשרד הנציב, אבל אנחנו נחשבים לגופים עצמאיים. ומה זה אומר? שאנחנו לא כפופים לאישור הנציב, ולמעשה אנחנו פועלים באופן עצמאי מהמשרד. זה אומר שגם פרנצ'סקה כדווחית וגם אנחנו כוועדת החקירה, יכולים לפרסם דוח עם ממצאים שלא צריכים לעבור אישור של הנציב. וזה נותן לנו חופש יותר גדול מבחינת גם הנושאים שאנחנו בוחרים לעסוק בהם, וגם ממצאים שאולי פחות נראים למשרד מבחינה פוליטית ושיקולים פוליטיים וכאלה. הוועדה היא היחידה עם מנדט לחקר ולשיתוף ממצאים עם גופים שיפוטיים בינלאומיים, והיא גם היחידה עם מנדט מחקר על פשעים בינלאומיים היסטוריים, ואלה הקשורים בסכסוך המבוצעים בתוך ישראל. אז רציתי קצת, עכשיו אני קצת אכנס לוועדה עצמה, שהיא הוקמה בעקבות המאורעות של 2021, של מאי 2021, והיא אחת מ-12 ועדות חקירה מיוחדות הקיימות באו"ם. יש לה מנדט מאוד מאוד מיוחד ומאוד ספציפי, זה הוועדה היחידה שאין לה מנדט מתחדש, כלומר אנחנו לתמיד, וכשנשאלים על זה, שהניצבים שלנו נשאלים על זה, הם אומרים, הכיבוש גם הוא לתמיד, לכן הוועדה היא לתמיד, ברגע שיגמר הכיבוש אולי החליטו להיפטר מהוועדה, זה גם הביקורת הכי גדולה שיש על הוועדה, על זה שהיא לא נתונה לחידוש. הדבר השני הוא שמיוחד בוועדה זה שיש לנו מנדט לחקר פשעים היסטוריים, ושנה הבאה, אני אגיע לזה בסוף, אנחנו באמת נפנה פנינו קצת להיסטוריה ונחקור גם מקרים היסטוריים, וגם יש לנו מנדט לעסוק בפשעים המבוצעים בתוך ישראל, כלפי פלסטינים וכלפי ישראלים, וזה נתן לנו את מנדט החקר על 7 באוקטובר עצמו, שזה שונה מכל שאר הגופים, למרות שלנציב יש יכולת לעשות מה שאנחנו קוראים לזה monitoring and reporting, אבל זה לא חקר, מחקר שמוביל לשיתוף פעולה עם גופים משפטיים בינלאומיים, אז זה קצת ההבדל. אוקיי, אז מאז 7 באוקטובר בעצם פרסמנו 4 דוחות רגילים, דוחות רגילים זה אומר הדוחות שאנחנו אמורים לפרסם כל חצי שנה למועצת זכויות האדם ולעצרת הכללית בניו יורק, שעסקו ב-8 באוקטובר בפשעים שנעשו בתוך ישראל, במבצעים הצבאיים בעזה בתחילת הדרך ובפשעים נגד האנושות ופשעי מלחמה שבוצעו בעזה, בפגיעה באתרים היסטוריים תרבותיים בעזה ובשטחים הכבושים, מנסה להיזכר במה עוד, פגיעה במוסדות רפואה, והדוח האחרון שלנו
הולך להתפרסם שבוע הבא בעצרת הכללית, הולך להיות מוצג שבוע הבא, סליחה, הוא כבר מפורסם, אני יכולה לחלוק את הלינק אם מישהו מעוניין אחר כך, עוסק בעניינים הקשורים בלנדון האוזינג, סליחה, שלהתרגם במהירות, בקרקעות ובגבולות. בנוסף לדוחות האלה אביגיל, אנחנו מתקרבים מה זה ממש טוב, אני אגיד שגם חודש שעבר באמת היה לנו את הדוח על הג'נוסייד, שזה היה דוח מיוחד שהוצאנו, והוא דוח מורחב מיוחד, אני אשים את הלינק גם אם מישהו מעוניין. מה הלאה? כמו שאר העולם אנחנו מביטים במה שקורה בעזה, מקווים שהפסקת האש תחזיק מעמד וכולי, ואנחנו מציינים שהאום למעשה נדחק לשוליים בתהליך החתימה, ועדיין לא ברור מה יהיה המקום של האום אם בכלל, בצעדים הבאים. מה שכן אפשר כבר לראות שוואקום בשליטה בשטח הוא מתכון לאסון, ואנחנו כבר רואים ניצנים של העניין הזה בגברת פעילות החמאס, ביצוע עונשים והוצאות להורג, שאגב זה גם נושא שאנחנו נעסוק פה שנה הבאה בחקירה שלנו. חשוב להזכיר, תחילת הפסקת אש לא משנה ממצאים על ג'נוסייד שאירע עד עכשיו, גם ג'נוסייד לא חייב להיות משהו שקשור דווקא לזמן מלחמה, וזה יהיה פוקוס שלנו בעתיד הקרוב של עיסוק באפטרמאף של הדוח של הג'נוסייד, ואיך אנחנו דוחפים לאקאונטביליטי, גם ברמה האישית וגם מבחינת המדינות. רציתי לסיום להגיד מילה או שתיים על הקשיים בעבודה של האום בקונטקסט הזה. באופן כללי צריך לומר שהאום עצמו נתון לפרשת דרכים עם תהליך צמצום נרחב, שזה משפיע גם כן על מערך זכויות האדם וגם עלינו, ובהקשר של הקשיים בקונטקסט שלנו צריך להזכיר את ההשמצה הנרחבת והשיטתית שעבר האום כארגון בידי הרשויות בישראל מאז ה7 באוקטובר, חלק מזה מלווה אותנו עד עכשיו והיה לנו מאוד קשה לערוך את החקירה שלנו באמת, ויש לי שאלה לעצמי ואולי תשאל גם כן, האם האום יעיל מבחינת במערך זכויות האדם שלו באופן ספציפי בעבודתו, זה גם תלוי מאוד במה הוא מציב לעצמו, אבל אחת הפונקציות היא לייצר אזהרה מוקדמת, והפונקציה שנייה היא באמת דיווח ושימור העובדות עבור הקהל הרחב ועבור ההיסטוריה ושימוש גופים משפטיים בינלאומיים, מבחינה הזאת באמת זה נעשה, אבל האם זה יצליח להפסיק את מה שקרה בשטח, זה לא יצליח, אבל זה באמת תלוי, אנחנו יותר מוצלחים בסיטואציות שבהם יש שיתוף פעולה מלדי אחת המדינות, וזה לא היה המצב פה, אז אני לא יודעת אם דיברתי 8 דקות או יותר? דיברת יותר, אבל זה היה מרתק, ואני כבר קופצת את השאלות שממשיכות את מה שזה, שואל עידו למשל, מה הכלים של הוועדה, מה הסמכויות שלכם, וגם הוא שואל את כל השאלות, מה האימפקט של הדוחות שהיא מוציאה, זאת אומרת, אבל קודם כל אולי באמת, מה הכלים שלכם, איך אתם עובדים? אוקיי. אז אנחנו, כמו שאמרתי לפני שנייה, יש הרבה אתגרים, אז אנחנו עובדים מרחוק, זה הדבר הראשון שצריך לומר, אנחנו עובדים מרחוק, אין לנו access לכניסה לישראל, אם אני רוצה להגיע לישראל, אני אזרחית ישראלית, אם אני רוצה להגיע לישראל, לעבוד עבור הוועדה, אני צריכה לבקש ויזה, הם לא ייתנו לי את זה, אז אנחנו עובדים מרחוק בלבד, אנחנו בקונטקסט ספציפי של 107 באוקטובר הלאה, היה לנו המון מידע שהוצאנו מהאינטרנט, מידע מצולם, גם בקונטקסט של 7 באוקטובר וגם בקונטקסט של מה שקורה בעזה, הרבה הודעות מצד ה-perpetrators על הדברים שהם עצמם עושים, שאת זה אנחנו באמת עשינו לזה ניתוחים פורנזיים, אנחנו עובדים גם עם מומחים פורנזיים שעוסקים בניתוח של תמונות וניתוח של סרטונים ודברים כאלה, אבל אנחנו באמת מנסים עד כמה שיותר לדבר עם קורבנות בשטח, משני הצדדים, לדבר עם מי שמוכן לדבר איתנו, ולקחת אינפורמציה שהיא עד כמה שיותר ממקור ראשון, עבור כל המקרים שלנו. לגבי האימפקט שלנו, אני אתן רק דוגמה אחת, הדוח שהוצאנו ב-2022, זה היה הדוח הראשון שלנו לעצרת הכללית, המליץ לבית הדין הבינלאומי לצדק לבחון את שאלת הסיפוח והכיבוש והאם זה חוקי או לא חוקי, והדוח שלנו הוביל באמת להחלטה בעצרת להעביר את הנושא הזה באמת לבית הדין הבינלאומי לצדק, וזה באמת הוביל להחלטה שבית הדין עשה ב-2024 ביולי.
אז יש לנו יכולת כזו, אנחנו גם עובדים, וזה המקום השקט של העבודה שלנו, אנחנו עובדים יד ביד עם הארגונים השיפוטיים הבינלאומיים, וגם עם לא רק בית הדין הפלילי הבינלאומי ובית הדין של צדק, אלא גם עם בתי דין מדינתיים שמבקשים מאיתנו מידע, אנחנו יכולים לחלוק מידע, וזה קשור גם לקורבנות ישראלים וגם לקורבנות פלסטינים, אנחנו חולקים מידע לגבי כל המידע שאספנו עד עכשיו. תודה. אולי בהמשך לזה שואלת ליאת, מה המשמעות של accountability בהקשר הזה? מה התסריט הריאלי לגבי הדברים האלה, וזה גם מצטרף למה שאירה שואל, של מה ההשלכות של הדוח הזה שאתם כתבתם, או של אחרים שאתם כתבתם? אוקיי, אז אנחנו בכל הדוחות שלנו, ואכן המנדט שלנו מאוד עושה אמפסיס מאוד מאוד גדול על accountability, זה באמת אחד הקורנרסטונס של העבודה שלנו. לא תמיד קל לומר מה זה בפועל, כי יש קייסים ספציפיים, עכשיו אני לא אגיד שנייה על הג'נוסייד, אני אגיע לזה, אבל יש קייסים ספציפיים שעבדנו עליהם, כמו קייס של שירין אבו עאקלה שעבדנו עליו, שפיתחנו אסטרטגיה שלמה סביב הדבר הזה, וסביב advocacy עם גורמים בארצות הברית, לדחוף את הדבר הזה, שזה קצת ירד מהחדשות בגלל השביעי באוקטובר, אבל יש אסטרטגיות שלמות לגבי קייסים ספציפיים, ואז יש לנו עכשיו באמת את מה שקורה עם הדוח שפרסמנו. העבודה שלנו ממשיכה עם הדוח, עכשיו אנחנו קצת לקחנו צעד אחורה, אני חושבת שהרבה גורמים לקחו צעד אחורה, קצת להתבונן מה קורה, הרבה שואלים האם הג'נוסייד ממשיך, אנחנו באמת זה שאלות שגם אנחנו שואלים את עצמנו, אבל הדוח שלנו קיים ונמצא ויוצא, ואנחנו ממשיכים לעשות את האדבוקסי, הגוף העיקרי שפועל בנושא הזה הוא באמת בית הדין הפלילי הבינלאומי, והוא כרגע לא ברור עדיין מה קורה שם מבחינת השלבים הבאים של הפעולות שלהם, אבל זה אחד הגופים העיקריים שאנחנו חולקים את המסקנות של הדוח שלנו על הג'נוסייד ודוחפים, אבל יש גם, כמו שאמרתי לפני רגע, יש גם פעילויות של בתי דין של מדינות שונות שמעוניינים לעשות פעולות שונות בגדר הג'וריסדיקשן שלהם, שפונים אלינו ופנו אלינו כבר בבקשה לממצאים שלנו, וזה כלומר, מה שאני רוצה להגיד זה שיש את האפיק הפומבי של העבודה שלנו על accountability, ויש אפיקים שהם מאוד לא פומביים, שאנחנו דוחפים מאוד מאחורי הקלעים וחולקים מידע גם. יש פה עוד שאלה, שואל קובי לגבי accountability, האם אתם עוברים דין רק ברמה המדינתית או גם פרסונלית? זאת אומרת, של אישים ספציפיים, בין אם זה מנהיגים או חיילים או... אז הדוח, כן, שני הדוחות עכשיו, הדוח האחרון של הג'נוסייד והדוח עכשיו שמוצג לעצרת הכללית, הדוח של העצרת הכללית הצביע 6 אנשים שמצאנו אותם אחראים לפשעים בינלאומיים שקרו בעזה, והדוח של הג'נוסייד גם הצביע, הדוח של הג'נוסייד הצביע על אחריות לג'נוסייד של מדינת ישראל לג'נוסייד הכללי, אבל אחריות של 3 אישים לגבי הסתה לג'נוסייד. אז יש דברים שהם אישיים ויש דברים שהם גלובליים, ולמשל במקרה של שירין אבו עאקלה אנחנו הצבענו על היחידה בצה"ל, לא תמיד יש לנו את השמות של האנשים, עד כמה שאפשר אנחנו כן מנסים לייצר פרופילים של אחריות אישית גם כן, לא תמיד זה אפשרי, וכשזה אפשרי אנחנו כן גם דוחפים במישור הזה. שואל אירה, קודם כל, אתם גם מראיינים אנשים? זאת אומרת, את מדברת עם אנשים בזום או בטלו, אני מבינה שאת לא יכולה להגיע הנה לעבוד, אבל... אנחנו מדברים בסיגנל, אנחנו נשים, יש לנו גם מערכת מאוד מוצפנת לשליחת מידע לוועדה, שאנחנו מאוד, זה אחד הדברים שהכי חשובים, לא לסכן את האנשים שמדברים איתנו, אנחנו מדברים עם אנשים עד כמה שאפשר, זה באמת האפיק הראשון שאנחנו פונים אליו, אבל יש סיטואציות שהן ספציפית מאוד מאוד רגישות, נגיד הזכרתי לפני שנייה את הנושא הזה של מה שקורה עכשיו בעזה מבחינת חמאס ופשעים נגד פלסטינים בעזה, זה נושא מאוד מאוד רגיש ומאוד מאוד צריך להיזהר איך עובדים על זה, ושם אנחנו מנסים מאוד בצורה רגישה לגשת לנושא הזה, אבל כן אנחנו מדברים עם אנשים. ואת מרגישה שיש לכם בעיה עם שיתוף פעולה עם אנשים בישראל, לא רק דיברת על זה שאין שיתוף פעולה ברמה המדינתית, אבל ברמה האישית, זאת אומרת, יש התנגדות מצד, את גם ישראלית ואת גם לא. היה קמפיין מאוד נרחב לגרום לאנשים לא לדבר איתנו, במחקר שלנו על השביעי באוקטובר, ובאמת אנשים שהתחלתי לדבר איתם, סירבו אחר כך לדבר איתנו, יצא מכתב
לרופאים בבתי חולים שאסור להם לדבר איתנו, אבל כן הצלחנו לדבר עם כמה אנשים, ואני גם אציין על זה שזה היה מאוד מאוד עצוב מבחינתי, של לזרוק את התינוק עם מי אמבטיה בעצם. אנחנו הגענו לממצאים הכי מרחיקים לכת על השביעי באוקטובר, כולל פגיעה בחיילות צה"ל, שזה משהו שלא נאמר על ידי אחרים, שיצאו ממעגל הלחימה. אנחנו הגענו לממצאים מאוד מאוד קריטיים, וממשלת ישראל פשוט התעלמו לגמרי מכל הדבר הזה, כי מבחינתם כל עוד הדוח גם עסק בפשעים בעזה, זה איבד לגיטימיות, אבל it is what it is, אנחנו לא עושים את זה עבור גורם מסוים, זה באמת המנדט שלנו לעשות את זה, אז אולי ממש נגמר לנו הזמן, אבל אולי שאלה אחרונה, שואל עידו, זה נראה עבודה באמת קולוסלית מה שאתם עושים. אפשר לשאול כמה אנשים בצוות? אני מבינה שאתם שומרים על אנונימיות מסיבות שאת פירטת. את יכולה לדבר על מי מרכיב את הצוות שלכם? כמה אנשים? אני יכולה להגיד, אני חושבת שאין סיבה לא להגיד, אנחנו צוות מאוד קטן, וזה קצת קשור למה שאמרתי, האום מצטמצם. האום מצטמצם, משרות נעלמות, אנחנו באמת מסתכלים על עידן חדש באום, יש לנו אישור ל-18 אנשים, אנחנו כרגע 12, אז אנחנו עובדים גם כן עם איזשהו מתכונת חירום, שאנחנו גוררים אנשים משאר המשרד לעבוד איתנו ולחזק אותנו, אבל אנחנו צוות מאוד קטן ומצומצם. אביגיל, תודה רבה, זה היה ממש ממש מרתק וחשוב, ואני חושבת שדברים שאנחנו לא ידענו, אני לא ידעתי, וחשוב שנדע. אני מאוד מודה לך קודם כל על העבודה שלך ושאתם עושים, שהיא חשובה מאוד, וגם על זה שבאת ולחלוק את זה איתנו כאן, ואני מודה לכל המשתתפים בפגישה שבאתם. אני מזכירה שאנחנו נהיה כאן שבוע הבא, ביום שני וחמישי, כרגיל עוד בשבת אנחנו נפרסם את הפוסטרים, ההרצאות של שבוע הבא. תודה רבה אביגיל. תודה לכם, זה היה ממש קצה המזלג, אז אני מצטערת שלא יכולתי יותר לתת. לא, הצלחת להכניס הרבה מאוד אינפורמציה, ואנחנו מאוד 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 מודים לך על כך. זה היה מצוין, תודה רבה. תודה רבה, ביי, יום טוב, ביי.